לילה טוב מאוד, לילה טוב מאוד, טוב שהחלטתם להישאר איתנו. כי הלילה יהיה פה הרב שניאור אשכנזי, שיחלוק מעט מחוכמתו בענייני פרשת השבוע גם, אבל גם בעוד עניינים, וגם הסטנדאפיסטית נויה מנדל, שתעשה לנו שמח לקראת שבת ועוד מלא הפתעות. אל תשאלו איזה בשורות טובות יהיו פה, אפילו טובות מאוד. ונתחיל עם סוף סוף נחת מהספורט הישראלי. דני אבדיה, מהרצליה, הגיע לוושינגטון, וויזרדס, אוקיי, בחירה מספר 9, מברוק, אחינו. אמנם אנחנו ציפינו ל-4 או 5, אבל הם אמרו 9. אבל אנחנו לא מתלוננים. בהצלחה לך, אחינו. תן שם סלים, תן בראש. ושער ראשון גם בנבחרת שלנו, למנור סלומון. 1-0 על סקוטלנד בליגת האומות. אמנם זה היה במשחק שלא ממש קבע משהו, לא משהו דרמטי לפחות, אבל אולי יש עוד סיכוי, תמיד יש עוד סיכוי. זה הרגיש קצת כמו לייצר איזה חיסון אחרי שכולם כבר חלו, נכון? אבל אנחנו לא מתלוננים, אנחנו לא מתלוננים. בעזרת השם אולי דברים ישתנו. תנו לנו עוד מהטוב הזה ותראו את הדבר הזה, אוקיי? קצת אחדות בעם, אנחנו לא מתלוננים. המורות מחכות לתלמידים. רבותיי, הבשורות הטובות האלה, כן, איזה כיף, איזה כיף. אני לא יודע אם אנחנו נעמוד בקצב, תלמידי היי ובב חוזרים ללמוד. המורות אומרות, נעשה לכבודם קרנבל. התלמידים בתגובה, זה בסדר, אנחנו נעשה לכבודכם ג'ונגל. אני מזכיר גם למורים וגם לתלמידים, אגב, שלא באים לבית הספר עם פיג'אמה. תזכרו את זה, לבוש מלא, זה לא רק חולצה, רואים לכם את כל הגוף, זה לא כאלה עד לפה במסגרות. אולי באמת נקל עליהם קצת את שלב החזרה לשגרה, לכל ילד נצמיד איזה מסגרת כזאת מסביב לראש, ככה התרגילים ירגישו ככה שהם חוזרים למסגרת, נכון? יהיה להם ככה לילדים תחושה הרבה יותר טובה. מי שממש יהיה עייף יוכל לעשות סטופ קמרה לכמה דקות, וכשכל הכיתה מרישה למורה יהיה כפתור מיוט אול. ככה עד שתדרגלו למסגרת האמיתית. ועוד בשורה נפלאה, שימו לב, גני חיות. הם ייפתחו ממש למבקרים, ממש מיד. איזה יופי, אני מת לדעת מה שלום הטפיר החביב עליי בגן החיות התנ"כי. בואו נראה אותו אוכל. הוא צחצח שיניים, נכון? זה טפיר שעובד עם חוט דנטלי כזה. איזה לעיסה, איזה יופי. עכשיו תראו, בניגוד לגני החיות, הלימודים ייפתחו רק ביום שלישי הבא, כן? לא כמו גני החיות עכשיו, אבל גם שם יערכו סיורים. שם תוכלו לצפות בחיה הנקראת תלמיד ארץ ישראלי מצוי, שזה זניק חד. אבל מה אנחנו מתלוננים? קצת סגר, קצת זומים, אבטלה גואה, די עם הבכיינות. יש מי שבאמת נתקע בקורונה, שימו לב. קניתי איירת רפאים, נתקעתי בחצי שנה בגלל הקורונה, ואז הגיעו הרוחות. ברנד אנדרויד. ככה השם שלו בקובוץ חסר, והוא קנה את העיירה הנטושה סרו קורדו, תמורת 1.4 מיליון דולר, כדי להפוך אותה לאתר תיירותי. זהו האיש, בחור ג'ינג'י, חובש כיסוי ראש. עכשיו תראו איזה יופי של מקום, ממש קסם, הבידוד שם הוא בילט אין. גם אם תתאמץ ממש, לא תוכל להתקהל. אין ספק שמרץ 2020 היה חודש נפלא להשקיע בו מיליונים בתיירות. ברנד המסכן, לא רק הסגר היכה בו, גם סופות שלגים, שריפות ורוחות מסתוריות לטענתו. תראו חשיפה בלעדית של הרוח. מה מעופף שם? תסתכלו רגע, תראו את התמונה שוב של המקום. מה יש שם? מה מעופף שם? אין, הרוח עופפה, אוקיי, לא, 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 זה לדעתי, זה היה קובה חמוסטה. כן, זה קובה חמוסטה, מסר מהסבתא העיראקית שלו, עליה השלום. הוא תקוע שם כבר 8 חודשים, וכל יום הוא מעלה לאינסטגרם תמונות מרוב שעמום, שזה בעצם מה שעושים רוב האנשים שאני מכיר. אז חברים, להתעורר, יש חיים גם מחוץ לאינסטה, תחיו באמת ותעשו לי לייק על זה. אתה יודע, ברנד, אגב, מה יכול לעזור לך? אם יהיו לך חברים כמו ג'ורג' קלוני, תראה. כן, עם חברים כאלה, כמו שנאמר, הוא העניק מיליון דולר לכל אחד מ-14 חבריו הקרובים. וואו, אולי יש איזה קשר, אולי אנחנו קרובים. טוב, זה מקובל העניין הזה, אני מכיר את זה. גם אני הייתי פעם בברית של חברים, ואנחנו קיבלנו כיפה שרקום עליה הברית של אלישה, ועת שכתוב עליו אולמי אנטריקוט. זה גם לא היה בקמצנות, כן, כמו קלוני. קלוני הזמין רק 14, אצלנו זה היה 150 איש, כולם קיבלו! אוקיי, מה היינו עושים עם מיליון הדולר האלה? אני יודע שהרבה רוצים לעבור לתל אביב, אז תראו את זה. תל אביב עם הערים היקרות.
מקום חמישי בעולם. כן? היא נבחרה לכזו, יש הרבה שרוצים דווקא לזוז משם, אבל יש כאלה שחוזרים. לפני, אגב, פריז וציריך אם תהיתם, וניו יורק ולונדון אחריה. ואני חושב שהדוח לא ממש מעודכן, כי מיליון דולר זה רק דוחות החנייה בתל אביב, באוגוסט בלבד. אז יחד עם הבשורות הטובות מגיעות אלינו כל הידיעות על המעשים הטובים שאתם עושים בסתר ובגלוי. העמותה שאנחנו כל כך אוהבים לפרגן לה, כנפיים של קרמבו, יוצאת במבצע התרמה. הפרטים מיד יהיו איתנו על המסך, ושלום ללוסיה ברנע, אימא של חניכה בתנועה, שלום לך. נכון, שלום, נעים מאוד, גיל. איך את מרגישה? אני מאוד מתרגשת. זה בדיוק מה שעמדתי להגיד, אני מאוד מתרגשת, בגלל גם זה שאנחנו עלינו לשידור, וגם על המבצע הזה הגדול שאנחנו עושים למען תנועה שהיא כל כך חשובה, לכל החברה הישראלית, אני חושבת, גיל. אני מסכים איתך, ולא בכדי אנחנו נוטים להעלות את כנפיים של קרמבו, למרות שאתם עולים גם בלעדינו, תכלס. אבל תספרי לנו קצת עלייך ועל הקשר שלך לכנפיים של קרמבו. כן, כן. תודה רבה לך, באמת, על הנדיבות הזאת. אני לא עשיתי כלום, זה אתם. אתה עושה ואתה יודע. כנפיים של קרמבו היא תנועה שמשלבת ילדים עם ובלי צרכים מיוחדים, כאשר כולם באותו הסטטוס. הסיפור האישי שלנו בכנפיים של קרמבו התחיל לפני 4 שנים. בת שלי נולדה עם תסמונת מיוחדת, ומאוד קשה לשלב אותה בתנועות רגילות, תנועות נוער רגילות. היא לומדת בבית ספר מדהים, אבל הוא נמצא שעה שלמה מרעננה, מקום המגורים שלנו. אז בקושי יש לה חברים. כנפיים של קרמבו, אם תשאל את ביתי, רוני, היא תענה לך. זה החברים שלי, זה העולם שלי. היא מחכה כל שבוע לאותו יום שני כדי לפגוש אותם. זאת תנועה חשובה לא רק לנו. זאת אומרת, כשאתה נותן, אתה בעצם מקבל גם. איך כותבים את המילה נתן? משני הכיוונים אותו דבר. לא סתם, אין, כל מילה בעברית יש לה משמעות. לוסיה, תשמעי, זה כל פעם מרגש מחדש לראות אנשים כמוך מאירים פנים, שמפרגנים לתנועה הזאת, שבה גם יש מדריכים מקסימים. לא מזמן, אגב, ראינו איך החניכים מקבלים את המדריכים פה בסרטון באולפן, וזה היה פשוט מקסים. כמה הם מתגעגעים אליהם, וכמה יש שם הסימביוזה, זה מעניק, זה נותן, ולהפך. אז אני רוצה להודות לך, ואנחנו מסיבים את הקהל שלנו לכתובת שאפשר באמצעותה לתרום כמובן כנפיים של קרמבו, גם בביט, ופשוט תמשיכו לפתוח את הלב, וגם אתם תמשיכו לתמוך בנו, אתם אלה שתומכים, אנחנו רק קטנה, בקטנה עוזרים. תודה רבה לך, שיהיה לנו בהצלחה. אמן, אמן, לכולכם. תודה, לוסיה ברנע היקרה. תודה, תודה. מיד איתנו כאן באולפן הרב שניאור אשכנזי, שליח הרבי ורב בית הכנסת המרכזי בראשון לציון, ועוד הרבה דברים טובים. מיד נשמע עליהם. לילה טוב מאוד לרב שניאור אשכנזי. שלום, שלום, לילה טוב. שמע, כאילו, אתה כוכב עולה, אתה צעיר, כאילו, אני קראתי את התחקיר ואני רואה מה גילך, אני לא אחשוף פה, אבל ההספק הוא כאילו, הגיל הוא כאין וכאפס לעומת ההספק. איך עושים את זה? קודם כל תודה, ברוך השם. אני חושב שהכוחות של האדם לא נגזרים ממנו, אלא מהכיסא שהוא יושב עליו. אני שליח של הרבי מלובביץ' וזה מחייב. עם בוס כזה, אתה לא יכול לדרוש מעצמך מעט. אתה שליח בראשון לציון האקזוטית. אוקיי. ריביירה. אנחנו ריביירה, ריביה טוב. אז איך ככה אתה מסכם? אתה הרבה זמן שם, נכון? ראשון נהדרת. אני בא כבר 17.25 שנים בעקבות אשתי. אביה של אשתי הוא רב קהילת חב"ד בראשון, אז בעקבותיה אני עזבתי את כפר חב"ד ויצאתי לשליחות בראשון המאוד רחוקה, 5 דקות, רק כביש 44 בין המקומות, אבל עולם אחר. ראשון, כפר חב"ד היא כפר חב"ד, ראשון היא עיר לא שומרת מצוות כידוע,
אבל ברוך השם, ראשון קיבלה אותנו נהדר, ו-17 שנים, אני רב בית הכנסת המרכזי בראשון. אתה יש לך גם היסטוריה, יש שורשים נטועים עמוק. אביך, עליו השלום, היה הרב, הרב של כפר חב"ד, 40 שנה. של חב"ד נכון. בארץ, נכון? היה 40 שנה הרב של כפר חב"ד, אבל אני עזבתי אותו ואת הכפר, ויצאתי לשליחות בראשון. בראשון לוודאי יש היום יותר מ-30 שלוחים של חב"ד. בתי ספר, מוסדות בנים, בנות, גנים, ברוך השם. ואם מדברים על שלוחים, אי אפשר בלי כנס השלוחים, שהיה, נפל בחלקי הכבוד להיות שם לפני כמה שנים טובות, שזה באמת אירוע מרגש מעין כמוהו, והשנה, דיברנו על זה כאן בתוכנית, זה היה בזום. כן. איפה היית אתה בזמן הכנס? בהחלט היה מוזר, הייתי מול המסך. תראה, זה היה מוזר משתי סיבות, כי כנס השלוחים נועד לשתי מטרות. קודם כל, לעלות על הציון של הרבי, על האוהל של הרבי, להתפלל, זה מחזה מדהים, ש-5,000 איש עולים ביחד למקום לא גדול ומצטופפים, אבל כשיש מקום בלב, יש גם מקום פיזי. ומעבר לזה, הוא נועד להתחבק. אנחנו פוגשים חברים שלא פוגשים אותם כל השנה. נכון. כנס השלוחים זה ועידת האום. זה לשים את כל העולם באולם אחד. והתחבקות בחיבוק בחב"ד, זה התוועדות, זה בא עם גם לחיים לחיים, זה ניקוד, זה לא נגמר ככה. כן, והזום לא מאפשר את השירות המדהים הזה. והקורונה גם כן מגבילה אותנו. אז נאלצנו לראות אחד את השני ולהתגעגע עוד יותר, והבטחנו לעצמנו שברגע שהקורונה נגמרת, אנחנו לא מחכים לכינוס הבא, אנחנו בעזרת השם, עוד לפני פסח, נהיה בניו יורק. איך עושים באמת לחיים לחיים בזום? לחיים אי אפשר לעשות, אבל לספר אפשר. ותשמע, אני רוצה לספר לך, ייתכן שחב"ד שברה את סי גינס של תוכנית זום. ממוצאי שבת יש זום שעוד לא פסק עד הרגע הזה, אנחנו ביום חמישי בצהריים. במוצאי שבת בניו זילנד, שהיא יצאה השבת, התחילה ההתוועדות המסורתית של כינוס השלוחים של מוצאי שבת, היא לא הסתיימה עד הרגע הזה, היא תסתיים שתיכנס השבת בהוואי. אני לא יודע אם היא תתחיל אחרי שעה כשתצא השבת בניו זילנד. מההיכרות שלי עם התוועדויות זה לא נגמר. גם אתה צריך לצאת בשקט שלא יראו, הלילה, מחליפים אותך מיד. הלילה סיימתי לכתוב שיעור לקראת שבת ב-2:30 לפנות בוקר, נכנסתי לזום, היו 1,000 איש. ב-2:30 לפנות בוקר. המזכיר הוותיק של הרבי סיפר סיפורים וזיכרונות. השלוחים פשוט לא יכולים להתנתק מההזדמנות הזאת של פעם, זה אנשים שפעם בשנה רואים אנשים עם תמונה מפורסמת שתמיד פעם בשנה רואים חברים, פעם בשנה רואים כיפות, פעם בשנה רואים זקנים, פעם בשנה רואים מגבעות. זה מפגש שהוא בלתי רגיל, ולא יכולים להתנתק מהביחד הזה. ואפרופו דרשות שאתה כותב, הם זכו לתפוצה אדירה ברשת. ברוך השם, ברוך השם. זוכות עדיין הדרשות. וזה דברים שאתה כותב לבד מסיפורים, הרבה סיפורים שאתה שומע מכל מיני אנשים, נכון? ברוך השם, אני כותב על בסיס רעיון של הרבי. כל שבוע אני מחפש רעיון, אבל בשביל שזה באמת יהיה קביל ומעניין, אז אני תמיד מחפש להתאים את זה לאיזשהו סיפור מאוד מאוד מעניין ומאוד מאוד מרתק. אפילו אם תיתן לי הזדמנות, אני אתן לך את הסיפור שהתגלה לי השבוע, שאתה לא מאמין, זה סיפור לסרט. זה במסורת הזדמנות, לשם כך נתכנסנו, לשמוע גם על פרשת השבוע, אוטוטו, תולדות. נכון, פרשת תולדות מספרת על האדם הראשון שהכניס יד לכיס. יצחק אבינו זורע את האדמה, זה לא קורה ממש בתל אביב או בירושלים, זה דווקא קורה בעזה, בארץ פלישתים, אצל השכנים שלנו. הוא הולך לשם כי פה הייתה בצורת, פה היה רעב, הוא נאלץ לעבור את הקו הירוק ולהגיע לארץ פלישתים, לגרר. לא עצרו אותו, לא אמרו לו תחזור, לא, כלום. לא, קיבלו אותו יחסית יפה, כמעט לקחו לו את האישה וזה, אבל חוץ מזה היה בסדר. אבימלך, אבל חוץ מזה, אבימלך דווקא בדיעבד התנהג יפה וקיבל אותו יפה, ונתן לו שדה לחרוש ולזרוע. ויצחק מתכנן לתת 10% מהיבול לצדקה, 10%, אין לו מס הכנסה, אין לו מה. הוא מעצמו מתנדב לתת 10% לצדקה, והתורה אומרת, כבר אז ראינו, 10 בשביל שתתעשר. הוא מוצא פי 100 ממה שהוא תכנן מראש. בחנונינה בזאת. בחנונינה בזאת, אומר הרמב״ם, זאת הפעם הראשונה, יצחק יפריש מעשר, שאדם בא מעצמו ואומר, תראה, אני לא מכיר את העניים, לא מכיר את הכהנים, לא מכיר את הנזקקים, אבל ברור לי שאם נתנו לי, אני צריך לתת. נתון תיתן. ברור לי שאם הרווחתי, זה לא רק בשבילי. יש לי מחויבות לסביבה. האמונה החזקה הזאת, שהקדוש ברוך הוא נותן לנו, מאמין בנו, כי הוא רוצה שניתן את זה הלאה. הוא נותן לעשירים שניתן לעניים. וזה זה אמירה צדק, מאוד צדקה, מאוד. צדקה, נכון. צדקה גם מלשון צדק, זה לא רק שלנו. כן, גם לצאת מעצמך, אנחנו אומרים, צא דקה מעצמך, בוא, תראה מי חסר לו. תכיר גם חודש כסלו, שיש בו גם אור ויש ביטחון. אז בדיוק בעניין הזה אני רוצה לספר את הסיפור המדהים שהתגלה לי השבוע. אדם בבורסה, זה סיפור שהתחיל לפני 20 שנה. אדם בבורסה שאני יודע את שמו, אבל לא קיבלתי את רשותו, אז אני לא אמר את זה, אבל אני יודע את שמו, אני אומר לך אחר כך, גר לא רחוק מפה בשכונת בית וגן. יום אחד חוצה את המסדרון בבורסה לחבר ממול. החבר ההוא בקריזה. בדיוק אבא שלו נפטר, והוא היה מסוכסך עם אבא שלו לצערנו, והוא קיבל את החפצים מהבית כי רוצים למכור את הנכס. הוא מתחיל למיין את הדברים, ויש לו שם צ'ק ממוסגר, יש לי את התמונה בטלפון.
מהמזכירות של הרבי מלובביץ' שהגיע ב-89, שנים קודם, עד שכבר לא תקף. שעליו חתום הרבי לא, בעצם. לא, זה מהמזכיר, כי... אבל כתוב בחותמת על פי הוראת אדמור שליטה, לשלוח. והוא שאל אותו, אתה בחור מהבורסה, תגיד לי, אתה צריך את הצ'קת, יש לך מה לעשות איתו? אני לא אדם דתי. הוא חרדי, אומר, אני אקח את זה. שכב אצלו. אחרי שנים הוא מתארח אצל השליח של הרבי בנתניה, הרב מנחם וולפו. מה אני אביא לו לשבת? זר פרחים? הוא אדם חבדניק, והוא גם, מה אני אעשה עם זר פרחים? רגע, יש לי פה איזה צ'ק מהרבי מחבד, אולי יש לו מה לעשות איתו. צ'ק $200. הוא לא הבין מה הוא מחזיק ביד. הוא בא לרב וולפו לשבת, הרב וולפו הבאתי לך מתנה, מוציא מסקי צ'ק. ממוסגר, הרב וולפו לוקח. אחרי תקופה הוא נוסע לרוסיה, וכבר רוסיה בגדלותה, והאוליגרכים וכל זה, והוא משתתף בהתרמה, והוא שומע שהם מוכרים דולר של הרבי מלובביץ', סינגל, $40,000. דולר אחד? סינגל. יש לי כזה. יש לך כזה. אבל זה הרבה פחות. הוא כמעט מתמוטט. הוא אומר, אני לוזר, החזקתי צ'ק של $200, ונתתי אותו במקום זר פרחים ב-50 שקלים. הוא חוזר לי, שאתה אומר לה, את מבינה שעומד לפנייך אדיוט? כאילו, יכולנו לפרוש, וזהו. טוב, הוא מתחיל לברר, מתקשר להוא שנתן לו את זה בנתניה. הוא אומר, תראה, ברמת גן נפטר השליח, ואני מאוד מאוד ריחמתי על הילדים שלו. רציתי לעזור להם לפתוח מחדש את המוסדות, קוראים לו הרב מוטי גל, נתתי להם את הצ'ק הזה מתנה. אשתו מתקשרת להיא מרמת גן, שואלת איפה זה, העברנו את זה כבר הלאה לעוד אדם שתרם לנו. בסדר, חולפות השנים. ואותו בחור חרדי שאיתו הכל מתנהל, חוצה שוב את המסדרון לחבר שלו בבורסה, שממנו הכל התחיל. הוא אומר לו, תגיד לי, אני חושב על הצ'ק שלו $200, איך הגיע אליך? אתה יודע כמה זה נדיר? אתם לא חבדניקים, אבא שלך לא היה חבדניק. הוא אומר, לאבא שלי היה חבר ברמת גן, השליח של, של חבד ברמת גן, הרב מוטי גל. הוא קיבל את זה ממנו, כשהוא תרם לו למוסדות. ואחרי שנים זה עושה את כל הסיבוב, וחוזר לאלמנה של אותו שליח שהיא זקוקה לצ'ק הזה. זה כאילו, זה הרבי, נכון? השגחה פרטית. מדהים. זה הפירוש שנתנו לך כדי שתיתן. יש סדר בעולם. אז אנחנו גם בלי פירושים, צריכים כבר לדעת לתת, חברים, מה זה? ואפרופו נתינה, בדקנו עליך, אתה גם בעצמך נותן, חוץ מסיפורים ודרשות. בוא נראה אם תזהה את הקול הבא. לילה טוב מאוד. לילה טוב מאוד גם לכם, גיל והרב שניאור, מה שלומכם? שמעת? אתה שומע את הקול? כן, כן. לילה טוב מאוד, תן לנו עוד איזה מילה ככה, אולי על פרשת השבוע, עד שהרב שניאור הוא אוטוטו מזהה אותך. לומר לרב שניאור על פרשת השבוע, זה... מי זה? יפה מאוד! זה הרב מנחם ברוד הצעיר. נכון, יש את הרב מנחם ברוד המבוגר. נכון, הרב מנחם מנדי ברוד, השליח באזור שיקון דן בצפון תל אביב. שלום, מנדי, כבר יומיים לא דיברנו. מה שלומך? שלומי נהדר, ברוך השם, לפגוש את שניכם ביחד, ודאי מצוין. אנחנו גם פוגשים את הילד החמוד שלך ברקע, איזה יופי. בוא לפריים, אל תסתתר, בוא. רב מנדי היקר, תן לנו איזה מילה טובה על הדוד. האמת איזה מתוק הילד. בוא, לא... האמת היא שהרב שניאור הוא גם קולגה, גם חבר טוב, אבל בראש ובראשונה דוד. וככזה אני יכול לספר עליו הרבה דברים, אבל דבר אחד שבעיניי קרב הוא באמת מיוחד במינו בכל פעם מחדש. תאר לעצמך, גיל, שאתה קונדיטור או שף, אתה תהיה מוכן לעשות הרבה מעשי חסד ולהתנדב בעמותות, אבל דבר אחד יהיה לך מן הסתם מאוד קשה, וזה לחלוק ולתת למישהו אחר את המתכון של העוגת שמרים הכי טובה שיש לך בקונדיטוריה, או את המתכון של המנה הכי טובה שאתה מוכר במסעדה. זה גם לחבר הכי טוב לא נותנים, לא רק כי זה הפרנסה, אלא גם כי זו היצירה הכי אישית שלך, ואת זה משאירים קרוב לחזה, ולא נותנים את זה לאף אחד אחר. והרב שניאור, זה בדיוק מה שהוא עושה יום-יום ושעה-שעה. הוא חולק עם אנשים אחרים את המתכון בעצמו. מעבר לשיעורים וההרצאות הבאמת יפהפיות שלו, שמגרות את המוח ומושכות את הלב, הוא פשוט משמש כתובת לכמויות גדולות מאוד של רבנים מהארץ ומהעולם, שפונים אליו, אני יודע את זה גם מהם וגם ממנו, פונים אליו בצורה יומיומית, כשהם זקוקים לעזרה, הם מכינים שיעור והרצאה, פונים אליו, והוא בלי להתבלבל או להתקבל. תמיד קשוב. תמיד קשוב ועוזר להם. תמיד נותן להם את היצירה הכי אישית שלו, תובנות ורעיונות וסיפורים, ומערכי שיעור שלמים, ולחלוק עם מישהו אחר. מדהים. זה הרצאות שהם, זה לא עונה הקודמת, הוא עדיין מעביר אותם. ברור, ברור. ביום צנקי או באותו יום, והוא נותן אותם למישהו אחר, לחלוק עם מישהו אחר את היצירה הכי שלך, היא דבר מדהים. תודה, רב מנדי, זכינו לשמוע פה קור טוב מהסיפורים שלו, ואני מודה לך, רב מנדי היקר, תמסור דש גם לאבא, הרב לייזר ברוד, שחיתן אותי גם הכל פה בהשגחה פרטית, וגם לבן הקטן שמשחק איתך מאחורה שם, 1, 2, 3, דג מלוח, תן לו חיבוק מאיתנו.
ותבורך, תודה רב מנדי. תודה. היינו חייבים שמישהו יגיד איזה מילה מהמשפחה. קטונתי מכל המחמאות, וזה מזכיר לי רק דבר אחד, שפעם עבר מישהו לפני הרבי מלובביץ'. והרבי אומר לו, מה עם הנושא של החינוך שדיברנו בפעם הקודמת שעברת פה? הוא נעצר ואומר, רבי, זה היה לפני 19 שנים, אתה מדהים. הרבי אומר לו, מה יצא לקהילה שלי מזה שאני מדהים? אין פה שום עניין בהספדים, אני ברוך השם חי. ברוך השם. השאלה היא מה כל אחד מאיתנו לוקח לעניין הזה של השיתוף והטוב עין. וחז"ל אמרו לנו על משה רבנו, שמכל התכונות היפות שהיו לו, התכונה הכי יפה שהייתה לו זה טוב עין. הוא קיבל מהקדוש ברוך הוא תורה, הוא נתן אותה לאחרים. הוא היה יכול לומר, תשמע, הילדים שלי לא ירשו אותי. אם הם לא יטוסו, אף אחד לא יטוס. והוא לא אמר את זה. הוא אמר, קיבלתי, תורה ציווה לנו משה, הוא נתן עד הרגע האחרון, וילך משה, הוא נתן ונתן ונתן, וזו תכונה שאנחנו צריכים לאמץ אותה. נתנו לך כדי לחלק. ספגנו, קיבלנו, ובעזרת השם, שנצליח גם לעמוד בזה. הרב שניאור אשכנזי יקר, אני מודה לך, תמשיך להעיר, לעשות דברים טובים, כמו ששמענו, וששיעוריך ברשת יאספו עוד צפיות ועוד עוקבים, ועוד ייהנו מהאור. אני יכול להזמין את כולם, יש לנו ערוץ ביוטיוב, הרב שניאור אשכנזי, ערוץ ברוך השם עם עשרות עשרות אלפי צפיות כל שבוע, כל שיעור. יש בפייסבוק שניאור אשכנזי, ביוטיוב, איך שנוח לכם, רק ללמוד. חפשו והחכימו. תודה רבה לרב שניאור אשכנזי. מיד אחרי הפרסמות היא הסטנדאפיסטית, כאן באולפן נויה מנדל, תעשה לנו שמח. אל תלכו לשום מקום, מיד חוזרים. אנחנו בכלל פה באמצע סטורי, עשינו לה... חזרתם! איזה כיף שבאתם, כי נויה מנדל פה, היא סטנדאפיסטית כבר עשרות שנים. אני יכול להגיד, תקופת אברהם אבינו. אני חושבת עוד ביציאת מצרים. מי יצחיק אותם? מי יצחיק ביציאת מצרים ונפתחו המים? אבל עכשיו זה... זה עד בגלל שנפתח... יפה. המים נקראו. טוב! אוקיי, אבל שאלה באמת, איך מצחיקים בימי קורונה? יש לך מלא אנשים שעוקבים אחריך ובאים להופעות, מה הם עושים עכשיו? קודם כל, גיל, אני חייבת להגיד לך, אני בשמחה וגיל. בעצם זה שאני פה, אני פשוט מתרגשת, באמת, אתה גיל סאז עובר. זה מעולה, זה מעולה שחזרת לחיים. זה דבר ראשון. דבר שלישי, מדלגת על השני, כי אין זמן. אני הייתי גביעת תקופה. היית גביעה, נכון? כן, זו תקופה, גביתי לעצמי. אולי עשית גביעת כספים, כן. קיצור, גיל, בואי נהיה ענייניים. כן. קודם כל, אני סטנדאפיסטית באמת מקדמת דנה. אני הצחקתי איפה? שאנש... לא. קדמת... זה לא מירושלים? אני כל כך מצחיקה הרבה שנים, שיש לי מילים של פעם, כמו קדמת ג'נה. אוקיי, אבי נוציס. אבל להיות, ואתה כל כך פסקת מלכת, ואתה נראה אותו דבר כמו פעם, לא בטוח שאתה... תמשיכי, כמו שאומרים, כן. קיצור, אז להיות סטנדאפיסטית, קודם כל, זה אורח חיים, זה מהות. אני הולכת ברחוב, אני רואה קטע. אתה מבין? אני לא רואה בן אדם, אני רואה קטע. כל דבר שקורה לי, יש קטע. וגם, אני שמתי לב שאנשים נורא רוצים לתת לי חומר. אנשים חמודים. הם אומרים, וואלק, זה קטע לנויה. אז הם באים ומספרים לי אותו. עכשיו, מה הקושי של אנשים כאלה? כשהם מספרים את הקטע, הוא כבר לא קטע. אז הוא איש. כי הם די הורסים את הקטע. ואז יש את השלב הזה שאת מבינה מה שקרה. ואני מבינה מה שקרה, אבל אני מבינה שהוא לא הבין את הקטע. ואז איך הם יוצאים מזה, חמוד? טוב, את כבר תעשי את זה מצחיק. מטלה, נתנו לך מטלה בסוף מכל הדבר הזה. גם הבאת לי קטע לא מצחיק. גם הרסת אותו בעודו באיבו. גזלת מזמני. בדיוק. וגם אתה זורק עליי אחריות להחיות את הדבר הזה. קיצור, זה החיים, זה החיים שלנו. יפה, אפרופו אחריות, כמה חתונות יצאו לך בשנה האחרונה? חיתנת שלישייה, לא? תראה, זה שאני יושבת פה כרגע, ויש לי זמן בכלל לנהל איתך דיאלוג, זה פשוט, כי בשנייה זאת אני לא בחופה. אבל עוד כמה דקות. כן, כל רגע? כל רגע. כמה חתונות נעשה לנו? כל כמה זמן? תראה, אני ילדתי בזמנו, לא אגיד קדמת דנה. הבנת, ראית? כן. אני ילדתי ארבעה ילדים שיהיו בריאים. ברוך השם. וילדים מאוד נחמדים, באמת מחונכים, מתורבתים, בול אימא. והם פשוט מתחתנים פשוט, כאילו... כאוות נפשם, כאילו. כן, כן, כן. מה זה? כן, כן, כן. הם הבינו את הקונספט, הם אמרו, אוקיי, נולדים, גדלים, בר מצווה, צבא, חתונה. כן, נדלג הם... אפילו, אם אפשר נדלג ישר לחתונה. בדיוק. אז יש לי שלוש חתונות בשנה. זה אומר שבדצמבר התחתן הבן השני, זאת אומרת, השני התחתן ראשון,
השנייה, שלישית, והראשונה... תני, אני רושם את זה, אני רושם. כן, אני רושם את זה, אני רושם את זה. אף אחד לא בא רכבת מחיפה שיצאה במהירות. תעלה לי גם בשורש את כל הסיפור הזה, בסדר? המון עניינים. אז איך, אז לא התבלבנת, כל ההפקה של זה היא סיפור. קודם כל, אנחנו בתקופת קורונה. אז כל חתונה היא מאוד מצומצמת. אבל זה יותר מזה, בגלל שאנחנו בתקופה כזאת באמת לא ברורה, אז אנשים עושים איפה אתה עושה את החתונה. אני אומרת, זה לא סיפור, אתה לוקח גן שעשועים, סוגר עם המגלצ'ה, תאריך. מתאם איתה, כן, ברור. מתאם איתה, מישהו צריך לקחת אחריות. מפנה שם את הנדנדה, מפנה את הנדנדה, קצת קרוסלה, שהחתן היא קצת מסוחרר לפני ה... נתלבש על הדבר הזה פשוט, וואו. כן? כן, לא, מאידך גיסא, אני רוצה להגיד לך שנהיה עוד קטע מצחיק, אני מזהה קטעים מצחיקים, שאנשים גם מבינים שהחתונות כל כך קטנות, שצריך למצוא מקום מחתרתי שנפש חיה לא תגיע. עכשיו, אני לא יודעת, אני לא מבינה בתחום, פתאום אומרים לי, תקשיבי. יש מקום. יש מטה גויבות בבקעה. איך? אף אחד לא יודע על זה. יש בונקר. גיל, בונקר. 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 צריך מסכות בשביל הסיאלוג הזה. מששת הימים. שם. השיא היה שמישהו המליץ לי על מנהרה של החמאס. או, זה ממש... וגם ככל שהמקום קטן, גם הצ'קים, אני מקווה, לא קטנים, אבל אנחנו, זמננו אותם, לצערי. מה, אני, ככה? כן, ככה פתאום, את רואה בסתר, כאילו, השבק מדבר איתי, אומר לי... יש לך לחשן? כן, כן, לא, זה אני לא אשתי, מבינה. אני חייב לחזור, שון, תחסיר על האש. אני פה מאלתרת ומדברת לי, לא... ואני מדברים אליי בדברים אחרים, לא, אבל הייתי איתך כל הזמן. נכון. אז אני מודה לך, נויה מנדל, בעזרת השם, תבואי לנו גם בשבוע הבא, ונרחיב את החתונות. ברור, בדף הפייסבוק שלה, ובעזרת השם היא גם תחזור בתוכניות הבאות. תודה רבה לשניאור אשכנזי שגם הוא היה פה, תודה לכם צופים יקרים, וכמובן תודה לצוות שבלעדיו אני אבק. עד כאן התוכנית שלנו בשבוע הבא, יהיה כאן טל מוסרי, גולן אזולאי, עינת שרוף, השר איציק שמולי, הרב מיכאל אסרי, ומלא הפתעות. תתאמצו להיות טובים, ואם יש לכם עוד קצת כוח, תהיו אפילו טובים מאוד. זה תלוי רק בכם. שבת שלום בסוף שבוע טוב מאוד. מהו הקשר בין אבל וכיבוד הורים? על איתני נע מן האדום האדום הזה, דורש עשיו מיעקב. במה מדובר? בתבשיל עדשים. רש"י מסביר שיעקב בדיוק הכין תבשיל לסעודת האבלים. זה היה היום בו הסבא של שניהם, אברהם, הלך לעולמו. למה עדשים? כי הן דומות לגלגל, שהאבלות היא כמו גלגל. גלגל חוזר בעולם, וגם אין להם פה, נכון? שדבר עגול אין לו פה, כמו של האבל ולמנחמיו. אין מה לומר. לכן, במסורת התקבעו עדשים וביצים, גם בייגלה, כמאכלי אבלות. בעוד יעקב מתאבל על סבא, הוא מכין לזכרו סעודה. עשיו היה עסוק בדברים אחרים, למשל, רצח. בקיצור, לא כיבד את הסבא, לא כיבד הורים. מצוות כיבוד ההורים מופיעה בעשרת הדיברות, בדיוק בצד בו מופיעות המצוות שבין אדם למקום. וזו גם אחת משתי המצוות שבתורה מובטח עליהן, שכר, כבד את אביך ואת אמך, למען יאריכון ימיך. בקיצור, תהיו יותר יעקב, פחות עשיו, כבדו את סבא, את אבא, את אמא, את סבתא, כבדו כל מי שבסביבה אפילו. כמו שאמר המשורר, אין בעולם אהבה כמו אהבה של אמא. אמא, אני בא, שנייה, רק סיימתי.